בירושלים לרוב היבוש. כשאיי ניווט בשעת היציאה המאוחרת הגיעו לביטול המשימה, שונתה תוכנית הפעולה, והכוח הגיע ברכב למושבה הרטוב הסמוכה לבית שמש של היום. באותה תקופה עדיין שלטו הבריטים בארץ, והיה צורך להסתיר את כלי הנשק מפניהם. אי לכך נשלח הנשק בנפרד כשהוא מוסתר בתוך רכב נוטרים. ראה, הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה. פנינו שונו, המוות נשקף מעינינו, איננו נושמים. קווים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר. ראה, לא נקום להלך בדרכים לאורה של שקיעה רחוקה. לא נאהב, לא נרעיד מיתרים בצלילים ענוגים ודמומים. לא נשאג בגנים את הרוח עוברת ביער. ראה, אמותינו שכוחות ושותקות, וראינו חונקים את בכיים. ומפץ רימוני מקרוב, ודלקה, ואותות מבשרים שערה. האומנם תתמינונו כעת? הנקום והגחנו שנית כמו אז, ושבנו שנית לתחייה. נדדי איומים וגדולים, ועצים לעזרה. כי הכל בקרבנו עוד חי ושוצף בעורקים ולוהט. לא בגדנו. ראה, משקנו צמוד ומרוקן כדורים, אשפתנו ריקה. הוא זוכר מילותינו עד תום, עוד קניו לוהטים, ודמנו מותז בשבילים שעל שעל. עשינו ככל שנוכל, עד נפל האחרון ולא קם. האומנם נאשם אם נותרנו עם ערב מתים, ושפתינו צמודות אל אדמת הסלעים הקשה. ראה, איזה לילה גדול ורחב. ראה, פריחת כוכבים במחשך. מכוכי אורנים תקדרונו כעת, ורגבי העפר על פנינו. תוהתיים סמור, חפירות, פה כולנו יחדיו. יום חדש, אל תשכח, אל תשכח. כי נשאנו שמך עד המוות עצם את עינינו. הנה מוטלות גופותינו, שורה ארוכה, ואיננו נושמים. אך הרוח חזה בהרים ונושמת, והבוקר נולד, וזריחת התלמים רוננה. עוד ישוב, ניפגש, נחזור כפרחים אדומים. תכירונו מיד, זו מחלקת ההר האילמת. אז נפרח, את תידום בהרים, זעקת יריעה אחרונה. היום, כ"ב אייר תשע"ז, יצאנו באמורפיקל לטיול גיבוש חברתי. כאשר חושבים על יום גיבוש חברתי, חושבים על יום כיף חווייתי, סדנאות, הפנינג בחטף טבע, מקומות מוצלים, מפלים, נחלים. לנו יש הזכות להיחשף למקום שהוא לא ממש שגרתי. המקום בו אנו ניצבים ליד האנדרטה לזכרם של ל"ה הלוחמים. פרח החמניה, הקרוי גם פרח השמש, בעל תפרחת גדולה וגבעול זקוף, מפנה פניו אל האור ומציין את הפרחים שנקטפו בטרם עת בעודם זקופים, אמיצים וחדורי אמונה. סגן ישראל אלוני מרזל, שנתן לו אלוהים. טוראי בנימין בני בוגוסלבסקי, ונתנו לו אביו ואמו, טוראי יהודה ביטנסקי ביטן, לכל איש ישן, טוראי בן ציון בן מאיר, שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו, טוראי יוסף הנס ברוך, ונתן לו ההריג. טוראי איתן גאון, לכל איש ישן, טוראי סבו גולן, שנתנו לו ההורים, טוראי יצחק גינזבורג, ונתנו לו כתליו, סגן יצחק הלוי,
לכל איש ישם. טוראי אליהו הרשקוביץ, שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. סגן יצחק זבולוני, לכל איש ישם, שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. רבת אלכסנדר יהודה כהן, לכל איש ישם. טוראי יעקב כהן, לכל איש ישם, טוראי יונה לוין, שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. רב סרן דניאל דני מס, לכל איש ישם, סגן שאול תנואלי, שנתן לו הים טוראי דוד צברי, ונתן לו מותו. סגן דוד צבבנר, לכל איש ישם, שנתן לו אלוהים טוראי טוביה קושניר, ונתנו לו אביו ואמו. טוראי חיים אנג'ל, לכל איש ישם, שנתנו לו קומתו ואופן חינוכו. סגן משנה דוד טוב שלום, לכל איש ישם, שנתנו לו קומתו ואופן חינוכו ונתן לו העריג. טוראי יעקב כספי, לכל איש ישם, שנתנו לו ההורים ונתנו לו כתליו. טוראי אמנון מישל מיכאלי, לכל איש ישם, שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. רב טוראי יוסף הופר, לכל איש ישם, טוראי דניאל רייך, לכל איש ישם, טוראי עודד בן ימין, לכל איש ישם, שנתן לו אלוהים טוראי יעקב בן עטר, טוראי אלכסנדר אברהם לוסטינג, ונתנו לו אביו ואמו. טוראי אליהו מזרחי, לכל איש ישם, שנתן לו הים ונתן לו מותו. טוראי משה אביגדור פרלשטיין, לכל איש ישם, שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. רב טוראי ברוך טאץ', לכל איש ישם, שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו העריג. טוראי יעקב שמואלי, יעקב קוטי, לכל איש ישם, שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו העריג. סגן בנימין פרסי, לכל איש ישם, שנתן לו הים ונתן לו מותו. סגן יחיאל כלב,
איש ושם. יהי זכרם ברוך. פרק תהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים על דום מילך, אל תחרש ואל תשחוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, ושנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו שון והתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונחילם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לו ויחדיו עליך ברית תכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם היו זרוע לבני לו צלע. עשה להם כמדיין, כי סיסרא כיבין בנחל קישון. כי נשמדו ואין דור היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל, יקש לפני רוח, כאש תיבר יער, וכלהבת אלי את הרים. כן תרדפם בשעריך, ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עד עד, ויחפרו ויעבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך, עליון על כל הארץ. ומענן תרד אלינו קשר, הלוואי של העולם הזה יש תקנה. הלוואי בים יצמח מתוך סופה גועשת, הלוואי ולא תאבד לאדם הקנה. הלוואי שהמדבר יצמיח עשב דשא, הלוואי ועוד נשב בצל התאנה. הלוואי שלא נתרם ואיש אחיו יאהב. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב. הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה. הלוואי והאדם יהיה רחום עד ערב. הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה. הלוואי שלא נתרב ואיש אחיו יאהב. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן. הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב. הלוואי, הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם.